שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של קייפ מיינקראפט, והיום אני משחק ב-SG Heroes by MC, כי MCSG נדפק לצערי, מיינפלקס לצערי נדפק, וכל פעם שאני מנסה להיכנס לסרבר, יש יותר מדי עומס על השרתים, כל פעם שאתה מנסה להיכנס לסרבר הוא פשוט, אתה מתחיל לשחק וזה ואתה נהנה ודברים, ואז פתאום הוא תוקע לך למשחק ונותן לך קיק וכותב סרבר שאט דאון, אז כאילו הסרבר נחבא כזה וזה מעצבן ממש. ממש, אז חדלתי שאני אשחק פה MCSG, מה נסגר איתי? חדלתי שאני אשחק פה SG Heroes, כי אני את הסורבבל גנס כאן אני פחות אוהב, זה ארוך כזה וקצת מצביין אותי. SG Heroes זה משהו מיוחד ומיוחד. הדבר היחיד שאני די צריך עכשיו זה קשת. אני גם מצטער עם הקול שלי קצת רועד עכשיו, או עכבר או משהו, כי אני קופה כאן כאילו, בעיקרון אני יכול להדליק מזגן בחדר או לשים סוואטשירט או משהו, אבל לא היה לי כוח. אז כאילו, אני לא קופה כזה שאני אמות, אבל זה קצת קר. ואני לא חשבתי שיהיה כזה קר. טוב, אם אני אראה שזה הופך להיות כזה קר, אז אני פשוט אשים סוואטשירט, אבל תשמעו. אני לא ממקום שכל כך קר בו כרגע. אוקיי, אז אנחנו חסרים בבואו, זה מה שבאתי להגיד עכשיו. יופי, חסר לנו קשת ואנחנו צריכים להשיג אחת, וחצים, יש חצים בכלל? אין לנו חצים אפילו. גם אם תהיה לנו קשת, לא עוזר, אולי יש פה משהו, אולי לא לקחו, לא עוזר לי בשיט, ממש, שום דבר. אולי אפילו, לא, נראה לי אפילו לא כדאי שאני אוכל, כי לפני הקרב הוא מחדש לך את הרעב, אז כאילו, חבל. יש 60 שניות? זהו? מה? אבל לא הספקתי לעשות כלום. טוב, עוד יש לי סטון סורד, אז יש לי קצת יתרון. אני יודע שב-30 שניות התיבות עושות ריסטוק, אז אני אלך למקום שיש בו תיבה. נו, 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 הנה, כאן יש תיבה, כאן יש תיבה, אוקיי. זבל, אוקיי, שמתי פה את כל הזבל שלי ועכשיו זה 10 סטוק ו... אוקיי, טוב, זה היה גרוע, תחת, זה פשוט הייתה טבע תחת. גולד צ'סט פלייט, יש לי צ'סט פלייט, יש לי משהו שמגן לי על ה... יש לי 3 קשתות. ניתאי שלא יכול למצוא קשת, בום, 3 קשתות, ישר באות לעזרתו, בום, אין לי חצים, איזה יופי. טוב, פחות יש לי צ'סט פלייט. יש לי משהו שמגן לי על הלב. זה מגן לי על הלב. הזהב שמגן לי על הלב. זהב על הלב. לב זהב. זהב על הלב. כן, אוקיי. Your opponent is painful. פאק, היא לא... No, I will snag your arrows. I will take your arrows and use them to my advantage. I wanna use your arrows to my own advantage. Yay, הוא מת. בוא נראה, אני יכול לעשות את זה. יאי, יש לי שני דיימונדס, קול. קולי. אה, הוא השתמש בכל החצים שלו? יש לי משהו לאסוף? לא, נראה לי שזה עשה אנטיטי קליר. טוב, נו, יש לי קרפטינג טייבל באמצע? לא, שיט, טוב, נו, לא נורא. נמות עם חומרים לדיימונד סורד באינבנטורי. כאילו, האמת שזה די נורא, כי שמעו, יכולתי להכין דיימונד סורד ולרצוח אחד את הפרצוף, אבל לא עשיתי את זה, לא נורא. לא, לא, אתה לא, אם אתה הראשון ש... אני לא הראשון שמת, סליחה. בדרך כלל זה דדמאצ'ים מלאים באנשים, אני לא נוטה להילחם פה על ההתחלה, אני כאילו, תחשיבו אותי לפחדן או משהו, אבל זה משהו אסטרטגי. אני נלחם רק אם פוגעים בי, כמו עכשיו, עם אנשים being so rude. Why you got to be so rude? So rude. Much rude, very wow. I will snag this stuff. Yeah. הופה, אוקיי. רוטבים חיי? לא.
let me eat this raw beef. Raw beef, raw beef, raw beef. רגע. יש מצב שאני... יס, יס! Let's go, Rick Face! Let's go, Rick Face! And Rick, everybody's faces! I wanna rule your faces! Let's go and kill everyone! Let's go and kill everybody! I wanna wreck face! I'm gonna wreck face! I will wreck your face! Okay, I won't wreck your face! Okay, I won't wreck it! I won't wreck your face! I won't wreck your face! Give me a second! Okay, תן לי שנייה, לעשות ריג'ן פה. הוא הולך חי, אוקיי. רינג אאוט רוזי, פאק! איי, מקום שני. אבל אני אשמר את המשחק הזה בגלל ש... כי... ג'י ג'י. בגלל שאני... יש לי דיימונד סור. היה לי דיימונד סור. וזה היה ניס. זה היה ניס. כן. יודעים מה? יופי. אז תודה שזה וידאים. תנו לנו לייק. אם נהנתם. אתם לא חייבים. לא מכריח. לא מכריח. אוקיי. אז תודה שזה וידאים. תנו לנו לייק אם נהנתם. וסאבסקרייב אם אתם רוצים עוד עדכונים איתנו. ובדיסקריפשן יש משוב. שאתם יכולים לענות עליו. זה נורא יעזור לנו. להשתפר ולשפר את הערוץ. תנו לי תגובה על המשחק הזה, תגידו לי אם אתם נהנים ממנו, כי זו פעם שנייה שאני מפרסם את זה. באמת מעניין אותי אם אתם אוהבים את זה או לא. אז כן, בתגובות, תנו לי לדעתכם. וזהו, זה בסרטון הבא. Peace.